במדינת ישראל חיים כיום כ-450 אלף אזרחים שהם בנים לאב יהודי או נכדים לסב יהודי, אך אינם יהודים על פי ההלכה. תזכיר החוק שהגשתי היום, שנכתב בליווי צמוד של זקן רבני הציונות הדתית, הרב חיים דרוקמן שליטה, שהיה גם ראש מערך הגיור, הוא הדרך היחידה להתמודד עם האתגר הזה, שהוא נוגע בעומק הסוגיה של הזהות היהודית של מדינת ישראל. אני קורא לרבנות הראשית לשתף פעולה עם תהליך החקיקה, כדי שביחד נחזיר הביתה ליהדות רבבות אזרחים הרוצים בכך.